נפתור שאלה עכשיו משאלון 481, זה חורף 2024. שאלה 7, חקירה של פונקציית שורש, מכפלה. הקישור לשאלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. נתונה הפונקציה הזו, x בריבוע, כפול שורש, מינוס 2x ועוד 10, מצאו את תחום ההגדרה של הפונקציה fx, אז המגבלות שיש לנו זה שורש ומנה. כשיש מנה, אז אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, וכשיש שורש, אנחנו רוצים שהביטוי שבתוך השורש, הנה הביטוי שבתוך השורש, מה אנחנו רוצים שהוא יהיה? גדול או שווה 0. אין בעיה שהוא שווה 0, כי שורש של 0 זה 0. פתרון של אי שוויון פשוט, נעביר את השני x לצד השני, למשל. רצוי שתמיד תשאירו את ה-x, את המקדם שלו שיהיה חיובי. אז העברתי אותו לצד שני, נחלק ב-2, פה יהיה x קטן מ-5, 10 חלקי 2 זה 5. זאת אומרת שהפונקציה תהיה מוגדרת פה, זה 5, קטן מ-5, שמאלה. זה יהיה הסרטוט, פה לא יהיה כלום. אז תחום ההגדרה, x קטן מ-5. ממשיכים. מצאו את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם הצירים. כשבודקים דברים כאלה צריך לשים לב שלא נמצא מתחום ההגדרה. אז x שווה 0, נתחיל חיתוך עם ציר y, x שווה 0. אז 0 בריבוע זה 0, אני ארשום. אבל להציב תמיד עד הסוף, כי לפעמים זה יכול פה משהו להשתבש. מינוס 2 כפול 0 זה 0, ועוד 10 זה 10. אז 0 כפול שורש 10 זה 0. 0, 0. כמובן שאתם יכולים לעשות את זה במחשבון, אין מזה בעיה. ועכשיו חיתוך עם ציר x. x בריבוע, שורש מינוס 2x פלוס 10 שווה 0. חיתוך עם ציר x. כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, הנה ביטוי אחד והנה ביטוי שני, כדי לבדוק מתי זה שווה 0, אנחנו בעצם עושים או שהביטוי הזה מתאפס, זה מתאפס אז הכל יתאפס, או שהביטוי הזה יתאפס. הפתרון של זה נוציא שורש, אז x שווה 0, ובאמת הנקודה הזו כבר מצאנו. פה יש לנו לפתור את זה, שורש שווה 0, נעלה בריבוע, את זה בריבוע ואת זה בריבוע. הריבוע יבטל את השורש, וקיבלנו מינוס 2x, פלוס 10 שווה 0. נעביר לצד השני, זה 2x שווה 10, נחלק ב-2, פה זה מצטמצם ופה נקבל x שווה 5. אז 5-0 זה הנקודת חיתוך עם ציר x, וגם 0-0, 0-0 בעצם זה נקודת החיתוך עם ציר x, וגם חיתוך עם ציר y, ראשית הצירים. בגלל זה אנחנו פוגשים אותה, שאנחנו בודקים גם את החיתוך עם ציר y וגם את החיתוך עם ציר x. מיצוי את שיעורי כל נקודות הקיצון של הפונקציה וקיווי את סוגן, המילה כל באה לעורר אותנו ולהזכיר לנו שככל הנראה יש קיצון קצה. תכף נגיע לטבלה ונראה את זה. אז כל נקודות הקיצון בעצם צריך לגזור, להשוות לאפס וטבלה. אז בואו נתחיל לגזור, שימו לב, יש פה מכפלה של שתי פונקציות. זו פונקציה אחת וזו פונקציה שנייה. הכלל אומר, גזור את הפונקציה האחת כפול השנייה, מינוס 2x פלוס 10, ועוד, כשיש מכפלה אז עושים ועוד, הפעם תגזור את זו כפול זו. הנגזרת של שורש, קודם כל זה במכנה 2 חלקי השורש, ובמונה פה נגזרת פנימית, מינוס 2. זה נגזרת של הפונקציה הזו כפול x בריבוע, כפול x בריבוע. אז בואו נעשה סדר לפני שנמשיך, קודם כל 2 ו-2 מצטמצם, המינוס נשאר, לא נפסס אותו, ו-x בריבוע, תמיד אפשר להמיס אותו לפה, x בריבוע. במקום שיהיה בצד, שיהיה פה. שימו לב, יש פה פלוס ומינוס, אז זה בעצם מינוס. אז זו הנגזרת שלנו, אני לפעמים מראה לכם שאני מפתח את זה עוד, אבל אני רואה שתלמידים זה קצת אולי יכול לבלבל, אז נשאיר את זה, זו הנגזרת שלנו. ניקח את זה ונשווה ל-0, 2x, מינוס 2x פלוס 10, מינוס x בריבוע, חלקי שורש. שווה 0, פה המכנה של זה זה 1, אנחנו נכפול מהמכנה משותף, זה בדבר הזה, מינוס 2x פלוס 10, זה, אם כופלים את זה בזה, מה אנחנו מקבלים? 2x כפול שורש כפול שורש, מה קורה כאשר יש שורש כפול שורש, הנה כתבתי את זה, מינוס 2x ועוד 10, כפול שורש מינוס 2x ועוד 10, זה בעצם השורש בריבוע. מה קורה לשורש וריבוע? מבטלים זה את זה.
ונשארנו רק עם הבפנים של השורש, עם התוכן. אז זה עושה שני X, אתם לא צריכים להסביר את זה, מיד זה כפול זה, זה סוגריים, רק לא לשכוח, מינוס שני X פלוס 10, פה כופלים את זה בזה, בעצם הוא מצטמצם ונשאר מינוס X בריבוע שווה 0. עוד פעם, כפלנו את זה עם זה, ירד השורש, את זה כופלים בזה, זה בעצם מצטמצם, כי זה שורש, חלקי שורש, זה מצטמצם. קיבלנו פה מינוס 4x בריבוע, כופל, אני פותח סוגריים, פלוס 20x. מינוס x בריבוע שווה 0, את זה ואת זה אפשר לחבר, זה ביחד מינוס 4 ומינוס 1, זה מינוס 5x בריבוע, פלוס 20x. שווה 0. אפשר לחלק במינוס 5, בואו נחלק כמה שיותר לפשט, זה יוצא x בריבוע, זה מצטמצם, 20 לחלק מינוס 5 זה מינוס 4x שווה 0. אתם יכולים לפתור את זה עם עוד 5, 3, אין שום בעיה, אף אחד לא עבור בתלונות, אני אעשה את זה על ידי הוצאת גורם שותף, x, x קיים פה וגם פה הוצאתי, אם הוצאתי אז פה נשאר x מינוס, הוצאתי את x נשאר 4. ושוב, יש מכפלה של שני ביטויים, שווה 0, אז או שזה שווה 0, או שזה שווה 0, x שווה 4. אז יש לנו שתי נקודות קיצון חשודות, ב-0, 0, נרשם אותה שוב, וב-4, אבל לא אוטומטית לעשות 0. וב-4, צריך למצוא את ה-y שלה. בואו נמצא את ה-y לפני שנעשה טבלה, פשוט לוקחים מחשבון, ועושים 4 בריבוע, כפול שורש, זה מינוס 8 פלוס 10. זה יוצא 16 שורש 2, אבל אני לא אשאר את זה ככה, 16 שורש 2, אני רוצה לדעת גם למקם את זה, אני אפוך את זה למספר עשרוני, וזה 22.6. בסדר? 22.6. עכשיו סוג הנקודה. צריך לעשות טבלה. שימו לב, היא מוגדרת x קטן מ-5, כלומר 5 ושמאלה. אז בואו נעשה פה קצה. 5 ושמאלה. אחר כך, מה שמים? רק תחום הגדרה ונקודות קיצון. 4 ו-0. 4 ו-0, בואו נרשום את 0. נבחר מספר מפה, מספר מפה נניח 1, ומספר מפה 4.5. מפה לא לטעות, לא למצוא, לא להמציא. טוב, לוקחים את המחשבון, ופשוט כותבים את כל הנגזרת, בסדר? שימו לב, את כל הנגזרת, אנחנו צריכים להציב כל הנגזרת. זה היה, מינוס, אני רושם את הקוצר שלי, לא חשוב, אלפא איקס, טוב. נציב מינוס 1, יוצא מינוס, הכל במחשבון, פשוט לכתוב את זה במחשבון ולהציב. נציב 1, יוצא לנו פלוס. נציב 4.5, יוצא מינוס. זה מינוס, נגזרת שלילית זה אומר שפונקציה יורדת, פה נגזרת חיובית זה אומר שפונקציה עולה, נגזרת שלילית זה אומר שהפונקציה יורדת. ולכן אנחנו רואים שב-0 יש לנו מינימום, נרשום את זה פה. ב-4 יש לנו מקסימום, פונקציה עולה ואז יורדת. מקסימום. ולא לשכוח קיצון קצה. בקצה התחום יש קצה, זו לא בדיוק נקודת קיצון, אבל אנחנו נוהגים לתת לה את התואר נקודת קיצון. בסדר? איך קובעים את הסוג שלה? תראו, רואים? הפונקציה יורדת, ומה זה מזכיר לנו? מזכיר לנו נקודת מינימום, נכון? שהפונקציה יורדת משמאל לנקודה ככה, מזכיר לנו נקודת מינימום. זה נקרא מינימום קצה, אבל לא חייבים לציין את המילה קצה. אפשר לקרוא לה מינימום. זו הכוונה שאמרו, מיצו את כל נקודות הקיצון. כלומר, לא לשכוח גם את הקצה. לא רק את אלה שבאות כאשר הנגזרת שווה לאפס. אני חושב שנשאיר את הטבלה כרגע. וסרטטו סקיצה של גרף הפונקציה. זה פה, פה זה 5, נעשה את הקצה 5 פה. נתחיל מתחום ההגדרה, x. מ-5 וימינה, נקודות חיתוך זה 5 ו-0 זה היה, יש לנו קיצון גם ב-0 וגם ב-5, ב-0 זה מינימום, אז אני אעשה ככה כערה כזו, פה 4 איפשהו זה מקסימום, 4 וה-y בערך 22.6, 22.6, 4, זה מקסימום, נעשה כיפה. עכשיו אפשר להעביר את זה, הנה, היא רציפה כאילו, זה הולכת למינימום ומפה ביי ביי, ממשיכה בדרכה. עכשיו יש לנו את הסעיף האחרון, בואו נראה מה הסעיף האחרון.
הוא אמנם ארוך ככה בכתיבה שלו, אבל לא צריך להיבהל. יש פה הרבה מילים שצריך, כאילו, במרכאות אני אומר, הכותב צריך לכתוב אותם לצאת ידי חובה. זה חשוב מתמטית, אבל לא, כי מי שפותר לא צריך להסתבך איתם. נתונה הפונקציה, g שווה fx מינוס c, c פרמטר חיובי, זה חשוב. הפונקציה fx ו-gx מוגדרות באותו תחום, הכל בסדר. הן מוגדרות באותו תחום, לא להתחיל להגיד, לא בתחום הזה, כן בתחום הזה. גרף הפונקציה gx, של הפונקציה הזו החדשה, משיק לה ישר y שווה 20. אז שואלים מה הערך של c? את זה אתם צריכים להכיר פונקציה כזו. פונקציה שמתוארת או מוגדרת בצורה כזו, זה הורדה, הזזה, למטה של fx, c יחידות, זה הורדה, כי c זה חיובי, זה מינוס, זה להוריד את fx למטה, כמה c יחידות, כמה שיהיה. אם כתוב פה 2, נוריד 2 יחידות למטה. אם כתוב 3, נוריד 3 יחידות למטה. עכשיו אומרים לנו ש-gx משיקה לישר y שווה 20. מה זה שפונקציה משיקה לישר? כן, y שווה 20 זה ישר כזה, מקביל לציר x. מה זה שפונקציה משיקה לישר כזה? זה יקרה תמיד בנקודת קיצון. הנה, אתם רואים? בנקודת קיצון, זה נקרא שהפונקציה משיקה. או נקודת מינימום. נושקת לישר הזה בנקודה אחת, לא חותכת, לא נחתך. אוקיי, אז הישר, אני יודע שזו נקודת הקיצון, 4.22.6, זה ה-y שלה. אז הישר y שווה 20 עובר איפשהו פה, למטה, בכל מקרה. זה הזזה של fx למטה. כלומר, אני צריך למשוך את הגרף למטה, אבל אני צריך למשוך אותו, להוריד אותו למטה, עד שנקודת הקיצון תיגע בישר הזה, תשיק לו ככה. זו הכוונה, להוריד עד שהוא משיק. אוקיי, אם זה 22.6 וזה 20, פה ה-y 20, כמה יחידות אני צריך לרדת למטה? מ-22.6 עד שאני אגיע ל-20, אני צריך להוריד 2, תעשו 22.6 פחות 20. 2.6. כלומר, gx זה fx פחות 2.6, זה אומר, קח את הגרף, תוריד אותו שתי יחידות למטה, באמת שתי יחידות למטה, זה יפגוש בדיוק את הישר, y שווה 20, וישיק לו. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.